שלום, היום אני אראה לכם איך מכינים רובה גומיות. תסתכלו, יש לי כוס וראיתם? ככה רובה גומיות עובד. פשוט משחררים את האטם כביסה. אוקיי. החומרים שצריך בשביל זה 3 עיפודים, אטם כביסה מעץ, עוד 2 חצאים של אטמי כביסה מעץ, אבל אטם אחד חתכתי בשיפוע כזה כדי שאני אוכל לשים פה את הגומיה, ועוד 2 חצאים של אטמי כביסה רגילים ודבק חם. אוקיי, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לקחת את הדבק, את 3 שיפודים ולחבר עם הדבק חם. עוברת להדביק. אוקיי, אנחנו נחכה שנייה שזה יתייבש. אוקיי, אנחנו יכולים להמשיך. עכשיו לוקחים את האטם כביסה מעץ השלם מהחצי ומורחים עליו קצת דבק חם ומדביקים בקצה. עכשיו, לדעתי השיפוד קצת ארוך, אז אני חותך ממנו טיפונת. אתם יכולים לא לחתוך, אבל אני מציע שכן, כי שיפודים הם ארוכים ואנחנו צריכים סך הכל רובה קצר. אוקיי, שנייה. אוקיי, רק שנייה, אני בודק אם בסדר. יש כבר דוגמה, אז אני יכול לראות עד איזה אורך זה מתאים. אוקיי? עכשיו, שנייה מסתכלת. עכשיו, צריך לקחת את החצי של האטם כביסה מעץ, ונכון אמרתי לכם שצריך לחתוך, אז תחתכו ותדביקו בקצה השני, אוקיי? פשוט תסמנו איזה קו באלכסון ותחתכו עם סכין יפנית, מסור, לא משנה מה. אוקיי? רק חשוב להיעזר באבא ואמא. והדבקנו, ועכשיו צריך לקחת את החצי השני, ואיפה שהדבקנו את האטם השלם, הופכים ומדביקים את החצי הזה, רק שהחצי הזה אמור לצאת החוצה. ככה. החוצה, אוקיי? הנה מדביקים.
ככה אמור לתת לכם עד עכשיו. ועכשיו אנחנו משדרגים קצת את הרובה שלנו, ולוקחים את העקבים, ושמים את הקו הזה ככה, שיהיה קצת בשיפוע, אוקיי? ועכשיו לוקחים את החצי השני, וגם הולכים עליו דבק חם, וזהו. ושכחתי להגיד שאת החצי השני, הירוק, מדביקים ממש צמוד למה שהדבקנו, ככה, אוקיי? זה מה שיצא, ועכשיו, רגע, נסדר את זה קצת. עכשיו צריך לקחת גליה, כל מה שצריך, סליחה, פשוט נופל פה, צריך לחזק את זה לדבר. הנה, רגע, אני אתן ככה, והגליה עפה, פשוט זה לא יצא טוב, כי זה עקום קצת, אז אני אראה לכם מהדוגמה שזה זה. אני אקח את הגליה, מקווה שנהנתם, נתראה בסרטון הבא.